חברת הכנסת יחימוביץ'. אם עזה לא תשוקם. חברת הכנסת יחימוביץ', ראית את המשק גם שהתקדם השבוע לעבר עזה, משת אנשים. תדעת, לפני קצת יותר משבוע היינו חברי ועדת משנה של ועדת חוץ וביטחון בליבו של אותו תרגיל צהלי רב זירתי. ומאוד מאוד התרשמנו מכל התרחישים, באמת נבדקו כל האופציות. צהל מוכן וערוך, הגיוס של חיילי המילואים היה מושלם. ואני לא הפסקתי לחשוב לעצמי שעם כל האסטרטגיה והמוכנות והמצוינות של צהל, כל האסטרטגיה כולה מתרכזת בצבא. לדרג המדיני אין שום אסטרטגיה. גם היום ההישג הוא הישג צהלי. הוא לא הישג של הדרג המדיני. אין ספק שאנחנו צריכים צבא חזק. אין ספק שאנחנו צריכים להיות מוכנים לכל תרחיש. אבל על צהל לבדו אנחנו לא נפתור את המשבר בעזה, ואנחנו רואים אפס מדיניות ממשלתית. אני לא אומרת שהמדיניות הממשלתית צריכה להיות לשיטת השקפת עולמי, הפוליטית והאידיאולוגית. אז בואו נשמע לשיטתכם, לשיטת ממשלת הימין, מהו הפתרון המדיני, מה התהליך הבא, ואנחנו פועלים בריק טוטלי, זה מאוד מסוכן. חברים, אנחנו נתקדם, אנחנו עוד ערב ארוך איתכם. מהפוליטיקה האמריקנית לזו שלנו, שלום שוב חברת הכנסת שלי יחימוביץ'. שלום. את קולך לא שמענו אחרי הידיעה של ספי עובדיה, כן אחדות, אין אחדות, יש אחדות. תראה, אני לא מרגישה שאני צריכה להתייחס לגלים העולים ויורדים במהלך החודשים הקשים האלה שבהם מתנהל פלירט אינסופי בין גורמים במפלגת העבודה לבין ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני מודה שגם עייפתי מההתייחסות הזאת. אני מבטיחה כאן בהבטחה מוחלטת שאם הדבר הזה יקרום עור וגידים באופן אותנטי, אני אצא נגדו בכל הכוח. אני מתנגדת. אין תסריט שאת רואה את עצמך כחלק מהממשלה הזו. אין שום תסריט שמפלגת העבודה תזחל עכשיו לממשלת הימין. ואין שום צורך להשתמש בביטוי המשובש ממשלת אחדות. ככה לא נראית ממשלת אחדות. ככה נראית ממשלת ימין. אני חושבת שאם היינו צריכים... אז מה זה מסע הצלה פרטי של הרצוג? אני באמת באמת לא רוצה לייצר אימות אישי מול הרצוג. אני דואגת למפלגה שלי, אני דואגת לדרך שאותה אנחנו מייצגים. טוב, זה עכשיו את אומרת בשידור, אבל תגלי לנו משהו, דברים שלא אומרים בשידור. אני לא, אני לא אומר את הדברים האלה, כיוון שאני חושבת שלהפוך את האימות הזה לאימות פרסונלי, זאת שגיאה קשה מאוד. אבל כן, יש כאן משהו שהוא ממאיר, והוא גורם לנו נזק חוזר ונשנה, והוא מונע מאיתנו להשתקם ולרכוש מחדש את אמונו של הציבור. הוא סיים את דרכו כיושב ראש המפלגה? הציבור לא מאמין לנו שאנחנו באמת רוצים להציב אלטרנטיבה לנתניהו, אם אנחנו כל הזמן מדבקים על דלתו וזוחלים לפתחו. אז הוא סיים את דרכו כיושב ראש מפלגה בעינייך? אני לא יודעת, אנחנו מפלגה דמוקרטית. מי שמחליט זה ציבור הבוחרים שלה, החברים שלה. מתי הפריימריז? הפריימריז ביולי שנה הבאה. אני מקווה שיהיו גם מתמודדים נוספים. אני חושבת שככל שיהיו... דמת? אני עדיין לא החלטתי, ויש לי גם זמן עד שאחליט. אני אגיד לך דבר אחר. אני אחליט על התמודדות, רק אם וכאשר אני אדע מה אני עושה ביום שאחרי. מה האסטרטגיה ביום שאחרי, ולאן מפלגת העבודה הולכת, מה החבירות שאפשר לעשות, אז הדיבור הזה שאולי תלכי להיות יושבת ראש ההסתדרות, יש בו ממש או אין בו ממש? זה אופציה שאני שוקלת אותה במידת מה, היא לא מאוד עומדת על הפרק, אבל בואי נגיד שאם אני צריכה לומר באחוזים, אז יש אולי 30% שזה יקרה. אוקיי. וכשהיו כל הפלירטוטים, העולים ויורדים, סביב כניסה לממשלה, לא היה איזה שיח או דיבור איתך, ואולי, סוף כל סוף, תוכלי לממש את החלומות שלך ולהיות שרת כלכלה ולהשפיע במקומות שאת כל כך מדברת עליהם. בפאזה הקודמת. ובפאזה הזאת? שום דבר. אז זאת אומרת שאת כבר לא במעגלים. אני לא יודעת אם מתרחשים מעגלים, אני מאמינה שמתרחשים, אני מאמינה שיש רצון אז להיכנס לממשלת נתניהו, של מיעוט אגב במפלגת העבודה, לא של הרוב, אבל אני לא משותפת בדבר הזה, ובצדק, כי עמדתי כבר הוצגה. אני חושבת שלזחול לממשלת ימין בסיטואציה הזאת, בשביל קומץ כיסאות חסרי משמעות, זה דבר שהוא התאבדות פוליטית, והוא לא מוסרי כלפי הבוחרים שלנו. והחזרתיות הזאת, שוב ושוב ושוב, במקום לסגור את הדלת, ולהגיד לא מוחלט, היא פשוט מחלישה אותנו יותר ויותר. את רואה, חברת הכנסת יחימוביץ', מצב שבו מפלגת העבודה הופכת להיות אופציה רלוונטית בבחירות הבאות,
זה לא רק הרצוג, גם יתר המועמדים, ואת גם עצמך אמרת שאת לא תתמודדי, לא תדעי מה את הולכת לעשות, ותהפכי אולי להיות קורצת עבור ציבור המצביעים. כרגע זה לא נראה ככה. את רואה בכל זאת, אולי מישהו מבחוץ שמגיע ועושה את ההבדל? קודם כל, בהחלט. אני גם מאמינה בערכים של תנועת העבודה. אני מאמינה שזאת האופציה השפויה, הממלכתית, הנכונה, הסוציאל-דמוקרטית, שוחרת השלום והביטחוניסטית במקביל. אני מאמינה בערכים האלה, אני מאמינה ברלוונטיות שלנו. מפלגת העבודה שרדה גם כשמפלגות עם יותר מנדטים קמו ונפלו בזו אחר זו. וכן, יש קונסטלציות פוליטיות. היא שורדת ומתפצלת, שורדת ומתפצלת. מה קורה בתסריט כזה? אני מעולם לא התפצלתי. מה יקרה בתסריט שבו נניח חלק מחברי עבודה יגידו שעכשיו טובת המדינה דורשת והם ימצאו את הניסוח המפאיניקית? וייכנסו אל הממשלה. מה תעשי אז? אין לי שום עניין לעסוק בתרחישים דמיוניים. אני אעשה תמיד את הדבר הנכון, את הדבר המדויק, את הדבר האידיאולוגי, את הדבר הלא אופורטוניסטי, ואני אעשה אותו בכל רם אם יהיה צריך. אני לא ידועה כביישנית וכשותקת במקרים האלה. אני אעשה את הדבר שהוא טוב ביותר לדרך שלנו ולמפלגה שלנו. נעמה, רצית להעיר משהו? כן, רציתי לשאול שלי יחימוביץ', מה לגבי האופציה של פיצול המפלגה באמת, ומה לגבי שמונת התיקים שדיווח עליהם ספי, האם את יודעת אם יש כבר מגעים מתקדמים פרסונליים עם אנשים לגבי חלוקת התיקים הזאת? וגם השאלה אם את לא מודאגת לגבי אובדן הדרך את יודעת, פיצול יגרום לזה שתאבדו מהאידיאולוגיה גם המדינית וגם הכלכלית שלכם. הקול של הסוציאל דמוקרט הכלכלי יישאר מיעוט. קצר, בבקשה. טוב, אני... ממש, אנחנו חייבים להתקדם. בכל תרחיש אין לי שום כוונת התפלגות, לא התפלגתי מעולם, לא איימתי בהתפלגות, הייתי גם ברגעים שבהם נעשו דברים שלא לרוחי, ואמר דבר אחד שהוא מאוד מדויק, חשש לאובדן הדרך. ואת יודעת מה, אולי נדבר על זה אפרופו המאמר המפורסם של הילד שקד, כי קיבלנו סתירת לחי מצלצלת, ותזכורת טובה מאוד גם מבנט, שקרא למסור את הנפש בשביל לספח את יהודה ושומרון אל ישראל, וגם מאותו מאמר מהולל של הילד שקד, שבו היא פורסת תפיסה אידיאולוגית, צריך לומר לזכותה, שהיא פשוט הפוכה לחלוטין לדרך שלנו, וגם אנחנו צריכים לזכור מי אנחנו, מה הזהות שלנו ועל מה אנחנו נאבקים, ולא למרות לעצמנו את כל הנוצות תודה. בעבור באמת אותו חופן תיקים. תודה רבה חברת הכנסת שלי יחימוביץ'.